תדעו לכם דבר אחד, אנחנו נמצאים בדור של אחרית הימים. בקרוב המשיח יגיע, בין בנרצה בין בלא נרצה. יהודי שאינו שומר מצוות והוא חכם, האיום הכי גדול בשבילו זה ביאת משיח. הוא צריך לשבת ולקרוא תהילים כל יום שמשיח לא יבוא. ואני לא מגזים ולא צוחק. למה? כי ברגע שהמשיח יבוא, הוא בשנייה יעלה מן העולם, הוא ימחק לנצח נצחים. איפה זה כתוב? שלא תגידו שאני הגזמתי או שאני ממציא או שאני קיצוני. איפה כתוב את זה? כתוב, הובא לציון גואל. למי הגואל בא? לשווה פשע ביעקב. הוא לא בא בשביל הגייז של שנקין, שמכיסים את הקדוש ברוך הוא יום ולילה. הוא לא בא בשביל האנסים ובשביל הגנבים, אלה שהלוו בריבית, אלה שחיללו שבת, אלה שנעפו, הוא לא בא בשבילם המשיח. הם לא יגאלו, רבותיי, זה כתוב, פסוקים מפורשים בנביאים. כתוב שאחרי ביאת משיח תהיה תחיית המתים. כל המתים הצדיקים יחזרו לחיים. מה עם המתים הרשעים? לא יקומו לתחייה. איפה זה כתוב? כתוב, ורבים מישני עפר יקיצו. רבים! אבל לא כולם.